חוק מספר 1, את הנחש שאנחנו מתקינים אך ורק על בטון. מקום המומלץ ביותר לקבע את המתקן הוא על שלדה או על צירייה אחורית, שזה גם כן דבר מאוד מומלץ לטרקטורונים, רייזרים. יש לנו שם ברזל מלא, כל הכוח של הכלי עובר שם לייצר נזקים באזור הזה, זה גם לא משתלם לגנב, אנחנו יודעים מה מבאס אותו. אנחנו ממקמים את הכלי, עושים לעצמנו אפילו סימון, תופסים עומדן, אני יודע אני נכנס ברוורס, אני רואה קו מנחה, אני יודע אני נצמד לקיר, אני רוצה כל פעם לחזור לאותה נקודה. ממקם את הכלי. סיימנו למקם את הכלי, אני לוקח את הנחש, אני סוגר אותו על אותה צירייה, על אותה שלדה, המקום שאותו אני רוצה לסגור, אני תופס את הפלטה של המתקן מהמשולש בזהירות, מצמיד אותו לקיר, עושה ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, מוצא נקודה שהיא יחסית ממורכזת, נותנת לנו מרחב של תמרון, ומכאן אני יודע, זה המקום שבו אני מקבע את המתקן. אני מסמן את החורים דרך הפלטה, בכדי שאני אדע כל הזמן שהפלטה לא זזה, אני יודע איפה החורים נמצאים. את הקדיחה עצמה אני מבצע בקו ישר, דרך המתקן, בכדי שהחורים יהיו מדויקים. אפשר קודם לעשות קדח 6, אחר כך להגדיל לקדח 13, כדי שיהיה יותר מדויק. ברגע שסיימתי לקדוח, אני חייב לנקות את החלל הפנימי, כדי שהבורג ייכנס חלק, והפקק שמכסה אותו גם כן ייכנס חלק, והאבק לא יפריע. הבורג שלנו הוא בורג עם ראש קוני, ואנחנו רוצים שהוא יישב 0 בתוך החלל הפנימי, ושלא יקבל זוויות. במידה שהוא מקבל זוויות, השיטה לא תעבוד. אני מצמיד את הבורג בעדינות, שלא יהיה הרבה חופש לפני שאני מכניס אותו לאדמה, כדי שיפתח מיד עם הסיבובים הראשונים. להיזהר לא לסובב חזק מדי בכדי שלא ייפתח הג'מבו. כשסיימתי לנקות אני מכניס את 4 הברגים אל הרצפה. דופק עם פטיש את הברגים. אני לוקח את הפין דפיקה, תופס אותו בזהירות ומכניס את הבורג עד שהוא 0 בתוך החלל הפנימי שלו. אני סוגר ונועל את 4 הברגים בצורה ידנית. נשים גולה בתוך האלן בכדי שלא יוכלו לפתוח אותו בחזרה. נדפוק אותו בין 5 ל-10 מכות עד שהוא נהיה חלק בתוך הבורג. מנקים בפעם השנייה. שים לב שלפקק שלנו יש 2 צדדים, מלמעלה הקוטר שלו גדול יותר מאשר מלמטה. אנחנו מכניסים את החלק התחתון והקטן יותר פנימה. עושים דפיקה ראשונית, ולאחר מכן חיזוק. אחרי שדפקנו את 4 הפקקים שמתחת אנחנו דפקנו את הגולה, יש לנו הגנה כפולה ומכופלת. אנחנו יכולים לישון בשקט. מה אני עושה כשאני רוצה להתקין את המתקן על הקיר? אני קודם כל שם את הבורג הראשון למעלה, מעדק אותו בצורה שהיא סבירה כדי שיחזיק את המתקן הידוק ראשוני, ולאחר מכן אני יכול לתכנן את 3 הברגים, לקדוח דרך המתקן, לדאוג שהכל יהיה ישר, ולהדק את כל הברגים, הידוק סופי, לנעול את המתקן ולישון בשקט בלילה.